בחיים לא. כן. אגב, תחתונים? הנה שאלה, לא, שאלה מטומטמת, אבל שאלה לגיטימית. עוד שאלה מטומטמת, משאיל תחתונים או לא? יש לי והיו לי תחתונים שקיבלתי מאחים שלי, מאחי. כן, כן, הנה, גילוי. יש, כן, ואין לי בעיה עם זה. כאילו, זה עבר כביסה. וזה מאחי, וזה מאחי. אין לי בעיה, אתה לא יודע לובש תחתונים של שר? לא. מה אתה אומר? אני ושר, זה קרה, אבל השתדלנו כמה שיותר להפריד. גם אין לנו את אותה מידה. אוקיי. אוקיי, התחתונים שלנו, אני לא רוצה, אני לא מדבר שום דבר מבחינת ה... כן, כן, אתה אומר היקף. היקף, פשוט, היקף כן, כן, היקף שלנו, היקף של המותן שלי הוא שונה משל שר. אז... אתה כן, צריך חגורה. זה מצ... אתה... צריך חגורה לתחתונים? כן. מה, אני סופרמן, מה זה עושים? כן, כן, אז זה תמיד היה שונה. אבל אני... אז אתה לא, לא, לא תשאל תחתונים מאנשים. לא, אחי, הביצים שלו היו שם, נכון, אני לא, לא, לא בנוח עם זה. אגב, מה לגבי סדינים? כשאתה הולך למלון, אנשים ישנים ערומים, אז הביצים שלהם שם, לא רק הביצים, אגב, הביצים זה היה במקרה הטוב. יש גם את ה-DNA שלהם על, על הסדינים. בסדר, אבל אני תורם קצת משלי, אז הכל טוב. הבנתי, ותחתונים, הבנתי. אוקיי. אני חושב שזה תור... צביעות. אין בעיה, אני מוכן להיות צבוע, אני מוכן, אני מפלה בין... כן. אני מפלה בין... תקשן עירום על סדינים ש, שמאות אנשים עשו את מה שעשו שם, אבל אתה לא... אבל מאחיך, אדם מדמך, בשר מבשרך. תשמע, אחי, ביצים זה... הבנתי, זה הגבול שלך. אחי, הם, אולי הם היו ערומים לילה אחד. הבן אדם שם את הביצים שלו שם כן, כמה ימים. כן, אבל מאות אנשים, אלפי אנשים. לא... אתה יודע, אוקיי. זה מתחלף. אתה מרגיש אחד עם העולם. תחשוב על זה. יש לי מלא תירוצים דפוקים. כן, כן, זהו, זהו. תחשוב, תבין שזה לא רציונלי. אני בטוח שזה לא רציונלי. אני לא משלה את עצמי. אבל לא, לא הייתי, אני לא יכול לדמיין את עצמי לובש תחתונים של מישהו אחר. חוץ מאחים שלי. אז איך אתה מסתדר בחדרי מלון? לא חושב על זה. אני גם לא ישן ערום באופן כללי. אוקיי. כן, כן, אז אני... יש חוצץ. וואלה, עשית לי עורך דין רצח פה, לא שמת לב. רגע, חשפתי שאני... אני פרוסקציונל, אני הייתי פרוסקציונל. חשפת שלפעמים אני ישן ערום. בסדר, זה לא בושה.